שלום לכולם, אני תמיד שמח לעשות הרצאות אחרי ארוחת צהריים, זה אומר שכולם ישנים, אני יכול לדבר שטויות, אף אחד לא ידע מה קורה. אז אנחנו הולכים לדבר על דסקריפטורים, במילה, שתי מילים עליי, אני עובד עם פייתון 22 שנה כבר, פלוס מינוס, יש לי חברה שעושה הדרכות וייעוץ, אנחנו מדריכים בארץ ובכל רחבי אירופה, לאחרונה נתתי סדנה במקום הנחמד הזה, אתם מוזמנים להזמין אותי לשם עוד פעם, מתי שתרצו, אני אבוא בשמחה. אז אנחנו הולכים לדבר על דסקריפטורים, דסקריפטורים זה איזשהו כלי שנמצא בפייתון, הוא נמצא די בעומק של פייתון, רוב האנשים לא נוגעים בו, אנחנו נדבר קצת גם על איך אנחנו יכולים לעבוד עם הדסקריפטור, זה איך הם משמשים בעצם בתוך פייתון לכל מיני דברים, וגם איך אתם תוכלו להשתמש בהם של דברים שאתם רוצים לעשות, שאולי קצת יותר קשים עם כלים כל מיני אחרים. אנחנו נמצאים ב-IPython. רגע, אני צריך לראות את הזיכרון שלי שנמצא כאן. יפה. אז נניח שיש לי איזשהו קובץ, כן? פתחתי קובץ, Dev Zero, מי שלא מכיר, זה קובץ מאוד מעניין בלינוקס, אתם יכולים לקרוא משם אך ורק אפסים, מאוד שימושי, ואני יכול לשאול את השאלה, לדוגמה, מה המוד של הקובץ? זאת אומרת, מאיפה זה נמצא? השאלה הנשאלת היא, שאני עושה את הדוט מוד הזה, איפה פייתון בעצם יודע למצוא את האטריביוט הזה שנקרא מוד, ואיפה הוא מחפש אותו? ובמקרה הזה, המקרה הזה הוא מאוד פשוט, אם אנחנו מסתכלים, לכל אובייקט בעצם יש איזשהו דיקשנרי, אנחנו קוראים לזה דנדר דיקט, כן, המפתחים של פייתון, אנחנו עם עצלן, לא רוצים להגיד אנדרסקור, אנדרסקור, דיק, אנדרסקור, אנדרסקור, אז דנדר דיקט זה הקיצור של זה, שזה דאבל אנדר, וזה נמצא באובייקט שלנו. יש גם פונקציה, יש פונקציה שהיא בילטין, שנקראת ורז, שפחות או יותר מראה לכם את מה שנמצא בדיקשנרי, ויש אנשים שמרגיש שזה יותר נקי ויותר נחמד מאשר להשתמש ישירות בדנדר דיקט שלנו. אבל יש לנו עוד דברים. אם אנחנו נשתמש בפונקציה שנקראת דיר, אנחנו נמצא הרבה הרבה יותר דברים בעצם שנגישים אלינו בתוך האובייקט הזה. והשאלה היא איפה פייתון מוצא אותם. לדוגמה, אם אני הולך לקרוא שלושה בתים, באופן לא מפתיע אני אקרא שלושה אפסים, השאלה איפה אנחנו מוצאים בעצם את הריד הזה. והריד הזה, נמצא לנו בדיקשנרי הגדול הזה של הקלאס, ובעצם שפייתון עושה את החיפוש שלו של אטריביוט, הוא מתחיל באובייקט, מחפש בדיקשנרי של האובייקט, ואם זה לא הולך, אז הוא מחפש מחפש אותו בקלאס ומוצא אותו שם. Okay, ואם אנחנו ננסה לממש פחות או יותר את האלגוריתם שפייתון עושה שהוא מחפש דברים, זה נראה פחות או יותר ככה. הוא מחפש דבר ראשון בתוך הדיקשנר של האובייקט, ואחרי זה הולך על הקלאס, יש לנו בפייתון 3 ומעלה, או ב-New Style Classes, משהו שנקרא MRO, Method Resolution Order, זה בעצם עץ הירושה משותח לנו באיזשהו אלגוריתם, שבו אנחנו בעצם מחפשים את הדברים, בסופו של דבר, אם אנחנו לא מוצאים את זה, אנחנו נקבל אטריבוט אירור. וזה בערך, כל פעם שאתם לוחצים על דוט, זה כמעט כל הסיפור, אנחנו תכף נגיע לסיפור קצת יותר מלא, של מה שפייתון עושה. אז אחד הדברים שפייתון נותן לנו, באופן כללי, זה איזשהו הוק, מה לעשות כשהוא לא מצליח למצוא איזשהו אטריבוט. אנחנו יכולים לממש באובייקטים שלנו, בקלאסים שלנו, מתודה שנקראת underscore dunder get utter, והיא תיקרא על ידי פייתון אם אנחנו נבקש איזשהו אטריביוט והוא לא יימצא. למה זה שימושי? אני בדרך כלל משתמש בזה. כשאני עושה דברים לדוגמה כמו פרוקסיס. אוקיי, אז יש לי משהו שהוא פרוקסי לאובייקט אחר, והפרוקסי הזה מקבל את האובייקט שהוא פרוקסיד ואיזשהו שם. ובעצם הדנדר גט אטר הולך לקרוא כאשר אנחנו ניגש לאיזשהו אטריביוט שהוא לא שייך לפרוקסי שלנו, הפרוקסי ישר עושה דלגציה לאובייקט שהוא פרוקסיס, ובזה נגמר כל הסיפור שלנו.
אז את הנאים אנחנו נקבל מהפרוקסי שלנו, אבל אם אנחנו נעשה איזשהו read, אנחנו נקבל את הדברים שמגיעים מהפרוקסי שלנו. אוקיי, אז זה אחד הדברים שאתם יכולים לממש, איזשהו הוק, דרך אגב בדיקשנרי יש לנו אותו דבר, יש לנו איזשהו דנדר מתוד, שאם איזשהו קילו נמצא אנחנו נקראים ויכולים להתעסק איתו גם כן, דנדר מיסינג, שאתם יכולים לעבוד איתו. אוקיי, בואו נמשיך הלאה. אם אנחנו מסתכלים על על ה-FP המקורי שלנו, יש לו גם משהו שנקרא name, מה זה השם שלך. כלומר, מה השם הקובץ הפתוח כרגע, ואם אנחנו מנסים לחפש אותו או בדיקשנרי שלנו, אנחנו לא נמצא אותו. אנחנו כן נמצא אותו בתוך הקלאס. עכשיו, זה דבר מוזר, כן? אנחנו לא עשינו function call, אנחנו פשוט קראנו וקיבלנו איזשהו ערך. והערך הזה הוא לא הערך של מה שייחודי רק לקלאס הזה, זהו ערך שמשתנה בהתאם לאיזשהו קובץ שנפתח, זה אומר שבעצם בכל אינסטנס אנחנו נקבל ערך אחר. והשאלה איך אנחנו עושים את הקסם הזה, שזה דבר שמצד אחד הוא לא אטריביוט רגיל, הוא נמצא ברמת הקלאס, ומצד שני הוא כן יודע להתייחס לאובייקט שלנו. אז בוא נראה, הכינותי מראש, או שלא, שנייה אחת. אז אם אנחנו מסתכלים על הדוקומנטציה של פייתון, הדוקומנטציה של פייתון אומרת בעצם שיש לנו דבר כזה שנקרא דסקריפטור. בשביל להיות דסקריפטור אתם בגדול צריכים לממש רק דנדר גט, דנדר גט בלי כלום, שמקבל חתימה די מוזרה של מה שנקרא אינסטנס ואונר. האונר הוא בעצם הקלאס, שממנו אתם יכולים לעבוד. וזה הדבר היחידי שאתם צריכים לממש בשביל להיות דסקריפטור. אתם יכולים גם לממש דנדר סט, בשביל סטינג של ערכים, וגם דנדר דל, שמנסים למחוק את האטריביוט הזה מאיזשהו קלאס או אובייקט שלכם. אז בואו נראה מה אפשר לעשות עם זה, דבר ראשון ברמה של פייתון עצמה. תזכורת, כן, יש לנו properties בפייתון, הדבר הזה שאנחנו עושים בשורה 6, אנחנו בעצם עושים דקורטור ואומרים שהדבר הזה אמנם הוא פונקציה, אבל שאנחנו ניגשים אליו, אנחנו ניגשים אליו כאילו זה attribute רגיל, שום דבר לא משתנה, ואנחנו משתמשים בזה בדרך כלל לשני מקרים, או לחישוב של מה שנקרא computed attributes, שזה הנושא הזה, שאנחנו מחזירים את השם המלא, או במקרים שאנחנו לפעמים מנסים לעשות setterים וגטרים, אנחנו גם נשתמש בproperties. כן, ואז אני יכול לעשות פרסן שנקרא דיאנה פרינס, ואני יכול לקבל את הנאים, שזה בעצם קריאה לפונקציה, אבל זה נראה כאילו אני אגש לאטריביוט, אין לי את הסוגריים. מכירים את דיאנה? כן? ברור שזה ייפתח על מסך שאתם לא רואים, כי אוקיי, זאת דיאנה פרינס, חברתנו וונדר וומן. אז בואו נראה איך אנחנו יכולים לממש בעצם דבר כזה בעצמנו עם דסקריפטורס. אוקיי, אז אני מגדיר משהו שנקרא property, שזה איזשהו קלאס, שבהתחלה מה שהוא מקבל זה איזושהי פונקציה שהיא צריכה להיקרא. ואני מגדיר את הדנדר גט שלו, בדרך כלל שאנחנו מדברים על דנדר גט של דסקריפטורים, אנחנו מבחינים האם אנחנו נקראים מהקלאס, ואז האינסטנס יהיה נן, או שאנחנו נקראים דרך האינסטנס עצמו, ואז אנחנו עושים איזושהי פעולה. בדרך כלל נהוג אם נקראים מהקלאס להחזיר את הדסקריפטור עצמו, ומה שאני עושה, אני פשוט קורא לפונקציה על האינסטנס, וזה הכל.
ואז אני מגדיר person, הוספתי לו D, שתראו שאני לא מרמה ומשתמש בקלאס משלי, באותה צורה, כי בשורה 17 אני משתמש בפרופרטי עכשיו, שזה הקלאס שאני עשיתי, לא קלאס אחר. ואז... אוקיי, נטשה מכירים? עכשיו אתה תעלה במקום הנכון. נו באמת. זאת נטשה מהאבנג'ר, מי שלא מכיר. מי שדרך אגב ימציא אי פעם ווינדו מנג'ר שאוהל איפה העיניים שלי מסתכלות, אני מוכן לשלם כסף טוב בשביל הקטע הזה. כל פעם אני מסתכל במקום אחר ודברים קופצים במקומות אחרים. באותה מידה אני יכול לעשות פי נקודה ניים, כן, זה נראה כאילו אטריביוט רגיל, ובעצם מה שמימשנו, מימשנו עכשיו את הפרופרטי של פייתון, בצורה הזאת בעצמנו. כן, וזה הקלאס שלי. אז בואו נעשה דברים קצת יותר מתקדמים. מי ישתמש בקלאס מתודס בפייתון? אוקיי, למה אנחנו משתמשים בהם בדרך כלל? לכל דבר? זה בדרך כלל מה שנקרא alternate constructor, שאנחנו רוצים ליצור אובייקטים ממקומות אחרים, אבל לא רוצים לעשות את האינית שלנו מאוד מאוד מורכב. אוקיי, קוד. כן, אז בוא נגיד שיש לי איזשהו פוינט, ואני רוצה אפשרות גם ליצור אותו מאובייקט שהוא JSON, אז אני עושה from JSON עם class method, וזה הclass method הרגיל של פייתון, שמקבל class ואיזשהו דאטה, אני עושה JSON loads, ואז מייצר את האובייקט. הפרום הזה הוא גם כן שם מאוד נפוץ בclass method, אם אתם מסתכלים על daytime objects ואחרים, יש להם כמה וכמה דברים כאלה, ואז אני יכול לעשות... אנחנו יכולים לעשות את הדבר הזה, בסדר? אני מופתע לא פחות מכם שאני יכול לכתוב ג'ייסון בלי שגיאות על המכה הראשונה, אבל זה גם קורה. אז בואו נראה איך אנחנו בעצם יכולים לעשות את זה עם המימוש שלנו של דסקריפטור. כן, אז יש לנו דסקריפטור של קלאס מתוד בשורה 5, ובעצם מה שהוא מקבל עוד פעם, הוא מקבל איזושהי פונקציה, כן, כל פעם כשאנחנו קוראים מינית עושים דקורציה למתוד, אנחנו בעצם מקבלים איזושהי פונקציה, ומשהו שקוראים לדנדר גט, הוא בעצם משתמש במה שנקרא פרשל, פרשל בפייתון זה פונקציה שלוקחת פונקציה אחרת ומשתנים, ומחזירה לנו פונקציה עם פחות משתנים שקוראים לה, זה נקרא לפעמים גם קארינג, שנותנת את הפונקציה ומעבירה לה בתור פרמטר ראשון את האונר, את הקלאס עצמו שאנחנו עובדים איתו, ואז בשורה 18 אני פשוט משתמש בקלאס מתוד שאני כתבתי, לא של פייתון, בדיוק באותה צורה כמו שהשתמשתי מקודם. From JSON. וזה עובד לנו בעצם באותה צורה. מי יודע למה אנחנו משתמשים בקלאס מתוד וקוראים לקלאס בשורה 21, ולמה אני לא קורא לפוינט? למה אני עושה CLS עם השמות ולא קורא לפוינט D עם השמות? בדיוק. זה בגלל ירושה. כשאנחנו רוצים לרשת, אנחנו רוצים שמי שירש מאיתנו, ברגע שיקראו לפרום מתוד, יחזיר את הקלאס הנכון. בדיוק בשביל זה יש לנו את הנושא הזה של קלאס מתוד שאנחנו עובדים איתם. ובאותה מידה אנחנו יכולים לומר סטטיק מתודס ועוד כל מיני דברים נחמדים בצורה שפייתון עובד איתה. אז בוא ניקח רגע איזשהו מתוד קיים כבר.
אז אני לוקח את JSON Decoder, סתם פשוט חיפשתי קלאס, לא שייך לכלום. ואנחנו רואים בעצם שגם מתודות רגילות של פייתון בעצם ממומשות בפנים על ידי דיסקריפטורים. זאת אומרת, יש לכם גט, אם אתם תהיתם אי פעם איך הסלף הזה מגיע, איפה הבחור שהוריד את הסלף? הוא כאן? מישהו בהרצאה הראשונה הוריד אותו, אז ככה אתם מקבלים אותו לתוך המתודות שלכם. בעצם פייתון משתמש בסוג של דיסקריפטור, אתה לתקן אותי אחרי זה אם אני טועה, בצורה הזאת היא גם כן להחזיר, להעביר לנו את הסלף פנימה. אני שהתמוצא שזה די mind-blowing כזה, שאנחנו בעצם יכולים להשתמש בדיסקריפטור, בכלי שבהתחלה נראה מאוד מנוון ועם חתימה מאוד מזורה, מוזרה בעצם לממש חתיכות מאוד מאוד נרחבות מפייתון, וזה נחמד. אני חושב שזה אחת הגדולות. כן, אז השאלה הנשאלת היא, מה יוצא לי מזה, כן? What's in it for me? מה אנחנו יכולים לעשות? אז בואו נראה דוגמה על דברים שאתם יכולים לעשות עם דיסקריפטורים, וזה אחד השימושים הכי נפוצים שאני רואה שמשתמשים בהם. כן, אז יש לי איזשהו trade object, אנחנו תכף נגיע לקוד שלו, אבל אני רוצה להתחיל בהתחלה בשימוש. אז נניח שקניתי את המניה של BRKA, לאחרונה שבדקתי את המחיר שלה, 310, 100. מכירים את המניה הזאת? כן, זה המניה של וורן באפט, של ברקשייר האתווי. יש לי בקושי כסף לקנות אחת ממנה. ואז יש לי את הסימבול שזה הסימן שלה ויש לי את המחיר שלה, יש לי את מה שנקרא הווליום שזה כמות המחירות שאני רוצה. אבל אם אני מנסה לעשות דבר כמו טוב, נו, הייתי חייב לעשות קיה אחת, אם אני מנסה לעשות סימבול חדש עם lower case, אני בעצם מקבל שגיאה שאני לא יכול לעשות כאלה. ואם אני אעשה, איזשהו מחיר שהוא לא ולידי, אני גם כן אקבל שגיאה. מצד שני, אם אני אנסה לשים דברים בווליום שהם בסדר, שזה מספר, אז אנחנו מסודרים. אז זה איזשהו סוג של בדיקה בעצם, כל פעם שאנחנו עושים סטים לערכים, לראות שהכל בסדר. אז איך זה נראה? אז טרייד נראה ככה, אני מממש משהו בפילדס, אנחנו תכף נגיע לפילדס ומה הם עושים, ואז ברמת הקלאס אני מגדיר סימבול, פרייס וווליום. כן, דיסקריפטורים חייבים לבוא ברמת הקלאס, הם לא באים ברמת הקלאס, הם לא ממש מעניינים, אם לא הזכרתי את זה קודם, אז חייבים לבוא ברמת הקלאס, ואז אינית רגיל ורפר, כמו שאתם עושים בעצם לכל הקלאסים שלכם, אני מקווה שאתם חותמים להם לפחות רפר, שהם יראו יפה, כן, שתוכלו לראות אותם, שאתם מדבגים. סוג של סיריאליזציה. אז בעצם יש לנו את הסימבול, את הפרייס ואת הווליום, שזה הדברים האלה שאני מממש מפילדס. אז איך הם נראים הדברים האלה? אז כל אחד מהדברים האלה בעצם יורש ממשהו שנקרא פילד, ששם קורה הכסף, ואתם כבר יכולים לנחש שכל אחד מהפילדים האלה זה דיסקריפטור בעצם, וכל מה שהוא צריך לממש זה מה שנקרא assert valid. אסרט וליד אומר, לדוגמה, עבור הווליום, אני רוצה לבדוק שהווליום הוא מספרים שלמים, למרות שרוצים לדקדק, יש גם מניות שאפשר לקנות אותם בחלקים, אבל רוב המקרים זה צריך להיות מספרים שלמים, ואני רוצה לברר שהמספר הזה הוא גדול מאפס, כן, שלא קניתי איזשהו משהו שהוא שלילי, ואותו דבר לגבי המחיר, אני בודק שזה פלוט, והוא גדול שווה מאפס, וכן הלאה וכן הלאה. אז כל הדברים האלה בעצם צריכים לממש רק את אסרט וליד, וכל הקסם קורה בפילד שלנו. אז מה זה פילד? פילד יורש מ-ABC, מכירים ABC?
כן, חוץ ממה שלומדים בכיתה א' על אנגלית. ABC זה קיצור של Abstract Based Class, וזה בעצם מה שנותן לנו את הדבר הזה בשורה 18, שנקרא Abstract Method. Abstract Method אומר בעצם שאי אפשר לממש את הקלאס הזה עצמו. את הקלאס הזה של פילד בפני עצמו, אם אני אעשה לעשות, זה הולך להיחשב. אוקיי? אז בעצם מה שיש לי בנושא של פילד, יש לי את הגט, שגט מתייחס אותו דבר כמו הדסקריפטורים שראינו מקודם, אם ניגשים אליי מרמת הקלאס, תחזיר את האובייקט עצמו, אחרת, תחזיר בעצם את האטריביוט, ואני שותל בתוך האובייקט איזשהו אטריביוט מסוים. ומבחינת הסט, מה שאני עושה, אני קורא לאסרט וליד, לוולידציה, שזה כל מי שמממש, שיורש ממני, בעצם צריך לממש בשביל להיות ולידטור, ואם זה בסדר, אז אני עושה סט אטריביוט לאטריביוט הזה. מה שקורה בשורה 18, זה בגלל שאני שותל בעצם בתוך האינסטנס, אם אנחנו מסתכלים על, על הטרייד שלנו, כן, אז אני שותל בתוך האנדרסקור טרייד סימבול, אנדרסקור וכן הלאה, בגלל שאני שותל שם דברים, ויכול להיות שיהיו כל מיני דסקריפטורים על אותו אובייקט, אני צריך לבחור שמות שהם ייחודיים, במקרה הזה בפייתון 3, 6 וצפונה, קיבלנו את underscore set name, שבעצם אומר שאם אני עושה x שווה לפילד, יקרא set name עם השם של הקלאס ו-x, ואז אני יכול לבחור לי אטריביוט שהוא יוניק אליי. לפני זה היינו צריכים לעשות כל מיני פטנטים עם קאונטרים ושמות של קלאסים, וכן הלאה בשביל לבדוק בעצם, שאנחנו מייצרים שמות שלא יהיה בהם התנגשות על האובייקט שלנו. וזהו, סתם הערת אגב, בשורה 20 זה קוד ולידי של פייתון, 3 נקודות בפייתון 3 זה משהו שקיים סינטקטית, נקרא אליפסיס, עוד לא מצאתי לו שימוש, אבל לצרכי הדגמה הוא נראה אחר. בסדר, אז הרעיון הוא בעצם שאתם מממשים את הפילד הזה, הפילד הזה הוא דסקריפטור, כל מה שהוא עושה, כל פעם שמבקשים את הערך, הוא מחזיר את הערך מאטריביוט ספציפי שהוא יודע באינסטנס, כל מה שבאים לעשות סט, הוא קורא לאסרט וליד, וכל מי שיורש ממנו אמור בעצם לממש את הוולידציה שלו, וככה עובד לנו הפילד והסימבול, הפרייס והוולי. אז זה אחד הדברים, אפשר לממש את זה גם בגדול עם פרופרטיז, אבל אז אתם בעצם צריכים לעשות גם פרופרטי של סטר וגם גטר עבור כל אחד מהאטריבוט שאתם עושים, וזה נהיה די מייגע מהר מאוד. וזהו, שאלות. השאלה הייתה אם השתמשתי באמת בדסקריפטורס בפרודקשן. אז כן, היה לי מקרה של, שהיינו צריכים ולידציות כאלה קצת יותר מתוחכמות, אז כן, עשינו משהו כזה עם דסקריפטורס, זה היה הרבה יותר נוח לעשות פרופרטי לכל סטר וגטר, זה היה פשוט צמצם את כמות הקוד יחסית משמעותית. תודה רבה.